הסיפור הגדול שמתחיל בתנ"ך ומאז עד היום הוא הולך ונמשך, עם העם שיצא לגלות וחזר 2000 שנה יותר מאוחר לבית שבין הים לנהר. הסיפור הגדול עם שואה ותקומה, חלוצים רעבים גואלים אדמה, דונם פה דונם שם, הפרחת השממה הפרחת האשמה, כי הייתה מלחמה ואויבים אין מספר, מדינה שהוקמה וזה העיקר, בין הים לנהר, בין הים לנהר.